נחמני אמרנו לכל מילים שהם אומרים שירה אלא על היין. תאכלו תאכלו. לא אומרים שירה אלא על היין. למה? מה הסברה שלא אומרים שירה? אז מה שאומר שהכוונה שירה בבית המקדש. הרב רוצה לשתות משהו? תודה. כמו שלהטיב את הגרמון. תודה. אז אין אומרים שירה אלא על היין. מה זה שירה? אומר הרב. השירה מורה על התרוממות הנפש, תודה רבה, מורה על התרוממות הנפש למסעות נעלות. שירה, כמו בבית המקדש, כמו בשירי דוד עבדיך, זה לא מה שהיום שירה דווקא. שירה זה שהנפש מתרוממת, הרב כותב שירו לו זמרו לו שיחו בכל נפלאותם. שירה זה מעין התרוממות הנפש לאיזה אידיאל עתידי, שאדם רואה איזה עתיד, איזה שאיפות גדולות, אידיאליות ארוכות, ובאופן טבעי הוא אומר שירה. סליחה. זאת אומרת, קודם כל התעלות הנפש למשהו גבוה, ומתוך זה הוא אומר שירה. לא סתם איזה שיר ללא שום תוכן, ללא שום... אלא שוב, אתם מבינים? בואו נקרא שאדם מתרומם, מגיע לאיזו התעלות רגשית, עכשיו הוא רואה איזה נס, קריאת ים סוף. סליחה. רואים קריאת ים סוף, כל עם ישראל מתעלה, לראות איך ריבונו של עולם התגלה וגאל את עם ישראל. ההתרוממות, הנפש הזאת, באה לידי ביטוי באופן טבעי, ואז יש שיר משה ובני ישראל. זה שירה אמיתית. שזה בא מבפנים, וזה התעלות עליונה, רוחנית. לא תמיד זה ככה. זה שירה אמיתית, מה פירוש לא תמיד? יש שירה שהיא לא. נכון, השאלה מה אנחנו קוראים היום, בלשון של היום שירה. אבל שירי דוד עבדיך, מה זה תהילים? זה לא סתם דוד אמר, אלא איזה נמצא במצב עליון של אידיאל, שלם, רואה את העתיד הגדול עומד מול עינינו. הרי תמיד כשיש נס, תמיד כשיש ניסים, אומר הרב, אז המגמה המוסרית של המציאות מתברר. תמיד כשיש נס לא קורה חלילה לפורענות. תמיד כשיש נס, אתה רואה פה איזה שלמות עתידית שככה מופיעה כבר עכשיו, שהמוסר מנצח. זה נס. אז פתאום בקריאת ים סוף רואים שהטוב האלוקי מנצח את כל העולם. זאת אומרת, מרים אותך לאיזה מצב נפשי עתידי מרומם, אז מתוך זה הנפש מתפרצת להגיד שירה באופן טבעי. זה שירה. זה שירה אמיתית. אתה אומר היום שרים גם, נכון, זה. אבל מצב אידיאלי זה שירה. שאני כל כך מתעלה, מתרגש, באופן טבעי אני אומר שירה. זה המצב האידיאלי. אתה רואה פתאום, תחשוב שהיינו רואים עכשיו, אני יודע, אז יש דוד המלך, ביום הציל אותו איזו התרוממות נפש של התרגשות, אתה רואה שריבונו שלם דאג לו, שמר עליו, הציל אותו מידי כל הפורענויות, מתעלה, ואז אפשר להשם את השירה. זה שירה. בסדר? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שאתה נהיה בדברו. אמן. אז אומר, השירה מורה על התרוממות הנפש למסעות נעלות, שהיא משקפת ואותה מוכתרת בשכלה ובהירותו. זה התעלות במקום גבוה, ואז הנפש מתפרצת להגיד שירה. והנה, הנפשות, אפשר לגמור נשמות, מטבען נמשכות הנה להרוג לרוממות שלמות היושר והצדק האמיתי. כן, בעת רוממותן יאמרו שירה. כלומר, זה שהנפש מתרוממת, אתה לרגע רואה פה איזה עתיד בעיר מול העיניים שלך, ואז הנפש אומרת שירה, זה מובן. אבל אנחנו רוצים, אבל היסוד הוא
שאדם צריך לעמוד הוא שגם הגוף בכל פינותיו ונמשך בפעולותיו לקראת רוממות השירה הנפשית. אנחנו רוצים להגיע למצב שלא רק הנפש כאילו מתנתקת מהגוף במרכאות, והיא כולה נמצאת בעולם רוחני עליון, אבל הגוף לא שותף. אז מה הועלנו? עכשיו איזה אקסטאזה מתנתק מהגוף ונמצא בעולם עליון. נו, אבל הנשמה באה לעולם הזה כדי לרומם גם את הגוף. שזה באנו לפה, נכון? ואם רק הנפש תהרוג אל ההוד האלוקי והגוף בהנהגתו יישאר על עומדו הבהמי, כלומר אם יהיה מצב, הרב כותב לפעמים באורות התשובה, שלפעמים יש מצב שהנפש התרוממה, אבל הגוף נשאר באותו מקום. כתוב על השם, זה לו עליית נשמה, כאילו לפעמים יש מצב שאתה אומר, אני מתעלה. נגיד פה אדם, לא פה, מקומות אחרים. בערב הוא היה באיזה שיעור, איזה תפילה, התעלה. מחר אני קם לתפילה בזמן, אבל בפועל הגוף לא מצליח לקום בבוקר. אתם לא יודעים מה אני מדבר, אבל יש כאלה מקרים. הוא כאילו רוצה ולא מצליח כאילו. נכון. שוב, מי זה הוא? תגדיר לי מי זה הוא. החלק הרוחני שלו רוצה, אבל נקרא לזה החלק המחובר אל הגוף, לא מצליח לשעבד את הגוף אל הנפש. זה כמו מישהו שרוצה לחצות את הנהר, אבל יש עליו אפוד כבד. אז הוא זורק את האפוד ושוחה. נו, בסדר, אבל רצינו שתגיע עם האפוד לשם, נכון? אז הרי הוא נאה דורש ואין נאה מקיים. כי כל העניין שאנחנו באנו לתוך העולם הזה, זה כדי לרומם גם את הגוף. אז אם הוא מתרומם, נכון, זה כמו נדרים. מה זה נדר? פתאום מתרגש, לאיזה רגע הוא מתרומם, נודר שיעשה ככה וככה. כן, אבל למחרת הוא נרגע, כבר שוכח את כמה הכוונה, שהוא לרגע התעלה ברוחו, אבל שהוא חזר לתוך הגוף, הגוף משך את הנפש למטה. ואז הרב אומר, זה מצב מאוד מסוכן, כי הוא לרגע מתעלה, חוזר לתוך הגוף, הגוף לא נמצא במקום שהנפש, אז יש אצלו סוג של פיצול אישיות נקרא. הנשמה שואפת למעלה, והגוף מושך למטה. הוא לא מצליח לעשות שלום ביניהם. אז הוא לא הצליח לקום לשחרית, תוסכל, כועס על עצמו, צועק על עצמו. ובערב הוא שוב מתעלה, אני רוצה להתעלות, ולא מצליח בבוקר, אז הוא תוסכל עד שהוא מגיע לייאוש. זה בעיה, זה נקרא נאה דורש ואין נאה מקיים. אמרתי את זה ציטוט מהגר"א, נראה לי שעיקר העניין שהעולם הזה פה זה לשבר את המידות, או איזו שמחה מאוד גדולה לשבר את המידות או משהו כזה. יש עניין שהמידות יתנגדו לנו ושנריב איתם, אם הם יתעלו איתנו וזה, אז זה לא, שם הכוונה לתקן גם את הגוף. יש, הרב חיים מוולוז'ין כותב, יש מישהו שרצה להגיד שרב זלמן מוולוז'ין היה גאון אדיר, כמו מלאך אלוקים. הוא נפטר בגיל צעיר מאוד, אח של רב חיים. אז מישהו אומר שזה היה כהגר"א. רב חיים אומר, לא ממש כמו הגר"א, שהגר"א היה בתוך הגוף קודש קודשים. רב זלמן היה למעלה מן הגוף. הוא היה מלאך, ממש משהו לא רגיל, מלאך צבאות, אבל הוא היה למעלה מן הגוף. הגר"א היה בתוך הגוף וקידש אותו. אז זה מה שהגר"א אומר, שצריך לשאול את המידות, הכוונה לתקן את המידות שבתוך הגוף. אז אם אדם אומר שירה והוא לרגע מתעלה, אבל למחרת בבוקר הוא לא מתאר את הגוף שלו, לא מתקן את המידות, אז יוצא שזה מעין, לא אומר פיצול אישות, זה כמו כזה נפש חצויה וקרועה. וזהו יסוד תורת השם. עכשיו מה באה התורה? שנמשלה ליין, שמרוממת בתכונתה אל מרום השירה את הכוחות הגופניים. זאת אומרת, היין עושה את זה באופן מקומי, אבל זה התורה. התורה נמשלה
התורה נקראת שירה, התורה נמשלה ליין, שהיא באה להגיד שהתורה באה להפוך גם את הגוף להיות מתוקן ומזוכח. שאתה מצליח להשליט ולהכניס את הקודש לתוך נטיות הגוף ולקדש אותה. זה מה שהיין עוזר לעשות. לא שותים סתם. אבל הנקודה של היין שהוא מצליח לזכך קצת את הגוף, שהוא יצליח ללכת אחרי הנפש. כשאין את זה, אז כשאין את זה, זה לא מוכיח שהנפש השתנתה בעולם הזה או שכן? לא, היא השתנתה, אבל לא מספיק. זה כמו מישהו שהוא מתאמן ומצליח לשחות בנהר, אבל הוא לא מצליח לשחות עם האפוד שלו. בסדר, לאט לאט, אז בהתחלה אומרים לו תשחה רק עם אפוד בלי נשק. אחר כך עם אפוד עם קצת משקע, עוד קצת. בסוף הוא מצליח לגמרי. אז יש ערך לזה שהנשמה היא גם כשהיא לא ודאי, צריך לדעת שזה לא השלמות. או שזה כמו מלאך. לא, יש ודאי שזה השלמות. זה מידת הפרישות, שאחר כך תביא אותך למדרגת הקדושה. ודאי, זה הדרך באמצע. אבל תדע שזה לא סוף, שזה לא המטרה הסופית. בוודאי שיש לזה ערך. למה אבל? אין לזה ערך, כי אתה לא עושה את התפקיד שלך בעולם הזה. אני בדרך לשם. אני קודם כל משתחרר מהשיעבוד שלי לבהמיות. לפני כן הנפש שלי הייתה רק עם הגוף, משועבדת לגוף. עכשיו אני מתחיל לאט לאט להרים את הראש, ולהוציא שנורקל מחוץ למים. מתחיל לאט לאט להתנתק מהשיעבוד שלי לגוף. אבל עדיין לא תיארתי את הגוף. אבל אני כבר מתחיל להרים את הראש, להבין, לראות משהו שומע, כמו מישהו של. רוצה לקום לתפילה בבוקר, לא מצליח. אז הוא אומר, הוא עושה תענית, לא יודע, ער, נותן לעצמו כסף, כנסות, כדי שיצליח לקום בבוקר. זה טוב או לא? זה טוב. האם זה סוף הדרך? שיקום בשביל הכסף? לא. אבל הוא מתחיל קצת להשתחרר מהשיעבוד אל הגוף. זה כמו רבי שאומר שהתחתי כן כתובה לאישה. נכון. אז אנחנו אומרים לו, טוב, תהיה בישיבה, תקבל כסף, נגיד, או יהיה לך כיף כל היום. בסדר, מתוך שלא נשמע, בוא נשמע. יש אפילו כאלה שהולכים לצבא, לא מתוך ידיעה, ככה שלא. בסדר, מתוך שלא נשמע, בוא נשמע. אז לאט לאט הוא מתנתק מהשיעבוד אל הגוף. או נגיד ראש הישיבה בא להעיר אותו בבוקר, שופך עליו. אז הוא לא נעים לו מהישיבה, אז הוא קם מתעורר. זה טוב או לא טוב? זה התחלה. אבל בסוף המטרה שהוא יקום לבד, נכון? אבל אם בינתיים הוא לא קם, אז זה טוב או לא? בינתיים זה טוב. זה שלבים, לכן מידת הפרישות קודמת למידת הקדושה. קודם כל תתנתק מהשיעבוד אל הגופני. תהיה מסוגל להגיד שירה, בלי יין. אחר כך השירה תמלא את כל כולו, ויהיה מסוגל גם יחד עם הגוף. זה לא ביום אחד, זה לא ביום אחד. בסדר? זה מה שהרב אומר. זה לכן התורה נמשלה ליין. כן, וזהו יסוד תורת השם, שהיא מרוממת, כבר כך היא פועלת בסוף, שמרוממת בתכונתה למרום השירה את כוחות הגופניים. על כן אין אומרים שירה כי אם על היין, למרות ששלמות השירה היא לכלול את הגוף עם הנפש. והיין המשמח לבב אנוש הוא באמת משמח את אלוקים, בהיותו לקוח כבר בצורה כזו, במידה שתרומם את כוחות הגוף לעומת התרוממות הנפש הרוחנית. להיות עושה בפועל את המושכל בשכל וביושר לב. זה סגולה מיוחדת של היין, אלא היין עושה את זה באופן מקומי, הוא עוזר לנו ביום טוב בשבת, הנפש מתרוממת בשבת, היין עוזר לנו לרומם גם את כוחות הגוף לעומתה. הוא עוזר לנו, חלילה, כמו שהרב כותב, הוא במידה, לא שמישהו חלילה משתכר, אבל הוא עוזר, יש התרוממות הנפש בשבת, ביום טוב, אז היין עוזר גם להרים את הגוף אליו, הוא עוזר. אבל זה באופן מקומי וזמני, הוא אומר לכונן שיטת הנהגה שלמה, זה רק על ידי פקודי השם ישרים וסמכים. כלומר התורה עושה את הפעולה הזו באופן קבוע, לומד עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, לאט לאט כוחות הגוף שלו משתעבדים ומתרוממים לעומת הנפש שלו, באופן מקומי זה היין עושה. מה הכוונה שאין אומרים שירה אלא על היין? היין הוא חלקי. זה בא להגיד שמהותית השירה צריכה לכלול גם את הגוף כמו שהיין. נכון, היין עושה את זה זמני, התורה עושה את זה גבוה, לכן התורה נמשלה ליין. אבל זה בא להגיד ששירה
בלי שהיא מרוממת את הגוף, יש בה חוסר. היא לא סוף פסוק, זה הכוונה. שירה אמיתית היא שירה שכמו שהיה פועל על הגוף, השירה מרוממת את הגוף. האדם צריך להגיע למצב כזה, שכשהוא מתרומם, הוא מצליח גם להביא את הגוף אחריו. אתה מתרומם ורוצה להגיע לתפילה בזמן, אז שלא יהיה איזה משהו רגעי, אלא באמת אני מצליח להביא את זה למעשה, שאני מתעורר בזמן, שאני לומד בזמן. ולא רק שאני מתרומם לרגע ואחר כך הגוף מוריד אותי חזרה. זה השלמות. זה שהדוגמה כאן לכוחות הגוף זה הפעולה של היין על הגוף. זה מוזר לי, כי הייתי מצפה שכוחות הגוף זה יותר המידות היותר בסיסיות. יין זה מקום של הנאה חושית כאילו, של דברים כאלה. כן, אבל היין עוזר לאדם להשתחרר קצת. למה אנשים כאלה? זה עוזר להשתחרר במחסומים, נכון? מה קורה? הוא מתבייש, שותה קצת, מחסומים יורדים, נכון? זאת אומרת, זה מוריד לו כמו כל מיני מחסומים שמחזיקים אותו נמוך כזה. עצבות. מה זה עצבות? הוא כאילו קרוב אל הקרקע. היין משחרר קצת את העצבות, את זה שהוא נמוך. משחרר, אז הוא יכול לעלות. והיין יכול לעזור. היין ישמח. מה זה משמח? משחרר את הכבלים. ואז הוא יכול להתרומם. זה עוזר לו. בצורה במידה, בזהירות כזאת. והתורה עושה את זה בצורה שיטתית וקבועה. בסדר? מה שהרב אומר, הוא באמת משמח את האלוקים. למה הוא משמח את האלוקים? בגלל שהוא קשור לגוף. בגלל שהוא משחרר, עוזר לגוף להתרומם. לכן הוא משמח את האלוקים.